חבר ילדות בערך. אז שמי דוד רגב, אני משמש כנציב פניות הציבור של הרשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו. עד לפני 6 שנים עבדתי בעיתון ידיעות אחרונות, הייתי במשך 25 שנה עיתונאי, תפקיד אחרון כתב רווחה. לפני זה כתב בדרום, משם ההיכרות עם רוני, מאשדוד. ובמסגרת התפקיד שלי, של נציב פניות הציבור של הרשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו, החלטתי לקחת איתי את כל המטען שצברתי וספקתי ככתב רווחה, ולהביא, ליצוק לתוך התפקיד הזה את העניין החברתי. מה שמעניין בתפקיד הזה שנציב פניות ציבור ברשות השנייה, תכף נסביר גם על התפקיד, זה למעשה תפקיד שיש בו שני דברים שאתה צריך לעשות, שני דברים שקבועים בחוק. אחד, זה לענות על פניות הציבור, על פניות של צופים, ושניים, להגיש פעם בשנה דוח שנתי לשר התקשורת. בתוך כל זה אתה למעשה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אין מעליי מנהל, אין מעליי מפקח, אין מעליי מנכ״ל, אין מעליי שר, אני יכול לבוא מתי שאני רוצה, ללכת מתי שאני רוצה, לעשות כמעט מה שאני רוצה. יתרה מזו, יש לי בתפקיד הזה סמכויות שהן סמכויות של ועדת חקירה ממלכתית, ואני רשאי לדרוש מכל אחד ואחד להתייצב לפניי כדי לתת לי תשובות לשאלות שאני מעלה בהקשר לתלונה. ואם לא, התצורה הקיצונית הזה שהוא יכול להיעצר, זאת אומרת, אפשר להוציא לו צו הבאה. כשאני מוצא שהתלונה מוצדקת, יש לי קשת של אפשרויות, בין היתר לדרוש, אם ניקח את יונית לוי, לדרוש ממנה להתנצל בשידור לפי נוסח שאני מאשר, או להמליץ על תיקון ליקוי כזה או אחר, שעולה כתוצאה מהתלונה. זה יכול להיות פרסומות, שאני מקבל עליהן תלונות והן פרסומות לא ראויות. ניקח דוגמה מהשבוע, המקרה של תחילת שבוע שעבר, המקרה של ערוץ 20, כן? זוכרים? ראיתם? המחבל, אותו ישראלי, אותו יצחק גבאי ששרף את בית הספר הדו-לשוני, שהתראיין באיזושהי תוכנית שם, ישב פאנל כולו מחוייך עם 3 עורכי דין, ושואלים אותו שוב ושוב, אם הוא מתחרט, אז הוא לא מיהר להתחרט על מה שהוא עשה, והוא כזה חייך וכולם איתו, זה היה מין איזה אווירת כיף כזו, כמובן שהיא גררה 820 תלונות, שכולן כאחד דרשו לטפל בנושא הזה. ופה למשל, מעבר להתנצלות שדרשנו שהם יתנצלו, ההמלצה שלי הייתה לפתוח בהליך הפרה נגדם, שהמשמעות שלו שאם הוא יתקבל, זה קנס כספי של מאות אלפי שקלים. אז התפקיד שלי הוא עצמאי לחלוטין, והוא לא כפוף לשום גורם, מהסיבה הזו שאסור שיש שום גורם שישפיע עליי, על התפקוד שלי כנציב פניות. זאת אומרת, יכול להיות מצב שאם הייתי כפוף לשר או למנכ״ל או לגורם אחר, ואומרים, אלו, הבן אדם הזה קצת הולך ימינה, הולך שמאלה, או גורם נזק כספי כזה או אחר בהחלטות שלו, אז כדי ששום גורם לא יוכל להשפיע עליי, התפקיד הוא למעשה עצמאי לחלוטין. מסגרת העבודה שלי למעשה היא כל התכנים שמשודרים בערוצים, אני צריך להתרגל, זה היה 2-10 וכולי, אז זה 13-14, ערוץ 10 לשעבר, קשת, רשת, עכשיו כבר הוסיפו לי את ערוץ 20 וערוץ 24 וערוץ רוסי וערוץ ערבי, אז יש חגיגה גדולה. חוץ מזה, יש, בטח אתם מכירים טוב, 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 כל אחד בעיר שלו, תחנות הרדיו האזוריות, כן, כל אחד והצרה שלו, רדיו צפון, רדיו דרום, תל אביב, 102, 103, אתם מתמודדים איתם יפה. אז גם שם, זה הגופים, זה גם תחנות רדיו שאני מקבל עליהן תלונות, ועליהן תלונות, ומטפל בתלונות אל מול המאזינים. אמרתי לכם שאני מביא לתוך התפקיד את האג'נדה שלי בתחום הרווחה או מהעולם החברתי, כי זה מה שיפה בתפקיד הזה, אתה יכול ליצוק לתוכו את האג'נדה שלך, אין לי שום צ'קליסט איך אני צריך לעבוד, זאת אומרת, אני יכול לבדוק תלונה בכל דרך שאני מוצא לנכון, ואני יכול לעשות למעשה כל פעולה שאני רוצה במסגרת התפקיד, ולכן מה שעשיתי זה הבאתי איתי לתפקיד הזה את האג'נדה שלי החברתית, והדגש שלי הוא יותר ויותר על אוכלוסיות מודרות, אוכלוסיות מוחלשות, פריפריה, אני עצמי יליד הפריפריה, בא משם בגאווה גדולה, קירת מלאכי למי שרוצה לשאול שום שאלה על קצב, בא משם, והאג'נדה שלי היא לקדם את הקבוצות האוכלוסייה האלה, עיוורים, חרשים, ממש ב
ממש בימים האחרונים אני מתחיל פרויקט מרתק של להנגיש את נציבות פניות הציבור לאוכלוסיית העיוורים. עיוורים במרכאות רואים טלוויזיה, בניגוד אלינו, למי שרואה, שרואה למשל מהדורת חדשות, ונאמר שטראמפ מתראיין באנגלית, ואנחנו לא יודעים אנגלית, אז יש לקרוא את התרגום, אז עיוור שומע אותו בטלוויזיה, אבל אם הוא מדבר באנגלית והוא לא יודע אנגלית, אז אין לו איך לקרוא את התרגום, ופה אני צריך להיכנס לתמונה ולחשוב איך אני עוזר להם. אז במסגרת הפרויקט הזה, אנחנו, המחלקה המשפטית אישרה לי בפעם הראשונה לקבל תלונות בעל פה מעברים, זאת אומרת, לעשות להם, עשיתי להם קו טלפון יהודי, הם יכולים להשאיר הודעה בתא הקולי, ואנחנו לוקחים את זה והופכים את התלונה הזו לתלונה כתובה, ונותנים להם תשובה בהתאם. לצורך העניין גם גייסתי סטודנטית מתמחה שהיא בעצמה לקויית ראייה, והיא עוזרת לי ככה לצעוד לתוך העולם הזה של ה... של לקויי הראייה ועיוורים. פרויקט נוסף גם הנושא של ערבים ואוכלוסיות נוספות. פרויקט הדגל, לפני שאני אכנס ככה לנתונים שאני רוצה לדבר איתכם, זה נושא של בני נוער, שזה נושא מרתק בפני עצמו. אנחנו לא כל כך יודעים מה הילדים שלנו רואים, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה הם רואים, ואני לא מדבר על אינטרנט, אין לי פה את המצגת, אבל הייתי מראה לכם דברים מדהימים שאתם לא מאמינים שהילדים שלכם נחשפים אליהם בשעות אחר הצהריים, בטלוויזיה הרגילה. אני אתן לכם דוגמה, שתיים בצהריים, ילד בן 8 מחדרה, ילד מקסים, יושב, רואה, טלוויזיה חינוכית, תוכנית מדע לנוער, שאתם בטח מכירים בשם גלילאו, שתיים בצהריים, חול המועד פסח, הוא בא לאמא שלו באמצע, הוא אומר לה, אמא, מה זה טוסטוסטרון? לא הבנתי. האמא באה וכל מה שהיא רואה באותה תוכנית גלילאו, זה איזשהו רופא גרמני שמדבר, סליחה שאני אומר את זה, על הקשר בין גברים קרחים לעון המיני שלהם. זאת אומרת, כמה הם באמת נהנים יותר, ואם הילד באמת לא הבין מה זה טוסטרון וכל הדברים האלה, אז ברקע מראים זוגות מתגפפים. תוכנית מדע לנוער, כן? טלוויזיה חינוכית, שתיים בצהריים, חול המועד פסח, כשאני שואל את הטלוויזיה החינוכית, איך זה יכול להיות? מה שהם אומרים זה, קנינו את הסדרה מגרמניה, שמנו מתרגמת ובזה סיימנו את העניין. אז זה מה שהילדים רואים, שלא לדבר על תוכניות אחר הצהריים, תוכניות הערב, ואפילו הרדיו המקומי. את אסי עזר הצבנה השכנה שלו איזה ערב. הוא הלך עם הכלבה שלו, והשכנה שלו עשתה מה שהיא עשתה עם הבת זוג שלה. וזה כל כך הצבן אותו הרע שהיא עשתה, אם הבנתם מה שהיא עשתה, זה שהוא הקליט אותה. והוא לא רק שהוא הקליט אותה, הוא החליט להשמיע אותה למחרת בשמונה בבוקר, כשההורים לוקחים את הילדים שלהם לבית הספר. כן, זה מה שהוא השמיע למחרת בבוקר. שוב, מה שהילדים רואים ומה שהילדים שומעים. רציתי לדבר איתכם, אבל בתוך כל הדברים האלה, על נושא שהוא קצת באמת יותר קרוב לליבי, בתוך כל הנושא של פניות הציבור, וזה בעיקר הפריפריה. כשאני אומר פריפריה, אני לא אומר בהכרח פריפריה גיאוגרפית, לא קריית גת, קריית מלאכי. במקרה של של אסי עזר, הם קיבלו תלונה, הם נדרשו להתנצל, והם חטפו כנס. במקרה של הטלוויזיה החינוכית, מעבר לכנס וכולי, הם נדרשו לעבור על כל התוכניות, על כל העונה, הם פשוט אמרו, קנינו את זה מגרמניה, לעבור על הכל, לנקות את הכל מחדש, ורק אז הותר להם לשדר את זה. לכל דבר, דרך אגב, יש פתרון, זו שאלה מעניינת, כי זה לא שחור לבן. לכל דבר, אני מנסה לפחות בתפקיד שלי, למצוא פתרונות, רוב הפתרונות שאני מנסה למצוא, הם יותר פתרונות מחבקים, מאשר פתרונות של סנקציות, כי כשאתה מטיל על מישהו כנס, אז הוא מתעצבן, שלם את הכנס, אבל מה יצא מזה? אני מחפש את הפתרונות של עוד צעד אחד קדימה. למשל, ברדיו, באחת מתחנות הרדיו בתל אביב, שלחה מישהי איזושהי מכתב לוורדה רזיאל ז'קונט, כוכבת גדולה בנושא אצלנו, שבו היא כתבה לה שהיא הוטרדה מינית על ידי ידיד שלה. היא ישבה עם ידיד שלה איזה ערב, והוא תקף אותה מינית, והיא לא יודעת מה לעשות, והיא רוצה להתייעץ עם... אם להתלונן במשטרה או לא. ומה אמרה ורדה רזיאל? מה את עושה מזה סיפור? כולה, הידית שלך לא להתאפק, שם עלייך יד, אז מה את עושה מזה סיפור? לא קרה כלום. במקום לחבק אותה, תקפה אותה. 120 תלונות, 80 מתוכן של נפגעות תקיפה מינית, ובצדק רב. איך זה יכול להיות שלנפגעת תקיפה מינית אומרים דברים כאלה? עכשיו תראה, יכלתי ללכת לפי הספר ולהגיד, תתנצלי בשידור, כנס וכו'. לקחתי את זה צעד קדימה, עשיתי גישור בין התחנה לבין מרכזי הסיוע לנפגעות תקיפה מינית. הצעתי להם כמה רעיונות, שהרעיון באמת שהתקבל זה לעשות שעת שידור לטובת נפגעות תקיפה מינית,
לשדר את קווי החירום שלהם בהתנדבות. אז אני מחפש את הפתרונות שהם יותר מחבקים, שהם סוג של ווין ווין. ילד מקסים בן 17, נער, שהתלונן למה בתחנות הרדיו האזוריות משמיעים מוזיקה של זקנים ואין מוזיקה לבני נוער. עכשיו יכולתי להגיד לו, זה חופש הביטוי ובוחרים מה שהם רוצים. אמרתי לו, יש לי רעיון מצוין בשבילך, תכתוב את הבקשה שלך קצת יותר יפה, תן לי אותה. לקחתי אותה as is, נתתי אותה לתחנות, שבוע אחרי זה הוא מונה לאורך פלייליסט באחת מתחנות הרדיו האזורי, כשהוא, כן, אז הרעיון הוא באמת למצוא פתרונות שהם לא שחור לבן, אלא פתרונות מחבקים. דיברתי על בני הנוער והילדים, אחד הדברים שאני מנסה להוביל זה באמת שהדור הזה, הדור הצעיר הזה יקבל, יצרוך טלוויזיה בצורה קצת יותר ביקורתית, וגם כשידע שאם יש משהו שמציק לו לאן לפנות, ופרויקט שאני מוביל, יזמתי ואני מוביל בשנים האחרונות, זה צפייה ביקורתית בתכנים, אני עובר בבתי ספר, אולפנות, ישיבות, כל מקום שמאפשרים לי להיכנס אליו, בתי ספר, אני מרצה בהתנדבות על צפייה ביקורתית בתכנים, חושף אותם לדברים שהם לא כל כך עסקו בהם, או לא כל כך עברו להם ליד העין, אם זה למשל תוכן שיווקי, האם מותר לצחוק על השואה, האם מותר לשלב עבריינים בתוכניות כאלה ואחרות בטלוויזיה, איזון בחדשות, גבולות ההומור, המון המון נושאים, וככה בדרך הזו הם לומדים, הם נחשפים לדברים, והם לומדים לצחוק את הטלוויזיה בצורה יותר ביקורתית, וגם להתלונן, ובתוך זה גם יזמתי מיני פרויקט של נאמני פניות ציבור מתוכם, שהם סוג של נאמנים שלי בכל רחבי הארץ, והם מובילים בתוך הכיתות שלהם את הנושא של פניות ציבור. אז אני מדבר על הפריפריה, ושוב, אני אומר פריפריה, זה לא בהכרח פריפריה של, שהיא מקומות רחוקים, ואני רוצה לדבר על על הפריפריה, או בעצם להתחיל עם מה למעשה מהו הייצוג בטלוויזיה למעשה של האנשים? את מי הם מייצגים? מה הייצוג שאנחנו רואים בטלוויזיה? אז ככה, ממחקרים שנעשו בשנים האחרונות, וגם ממש מחקר טרי שבחן שוב את הדברים וחוזר על הממצאים, אני רואה את זה ואני נעצה בליבי. הממצאים האלה בדקו את הייצוג בטלוויזיה של, בתוכניות שונות. אז בואו ניקח למשל את מהדורת החדשות, כן, את מהדורות החדשות, אם הם עושים ככה ממוצעים של כל הדברים, יוצא שהמיוצג בטלוויזיה, זה שיושב בטלוויזיה במהדורות החדשות, זה בממוצע גבר אשכנזי, חילוני, יהודי, זה בערך הטייפקאסט של הדבר הזה. תוכניות בידור הן לא רחוקות מזה, תוכניות לייפסטייל יש משקל יותר גדול לנשים. בואו ניקח אוכלוסיות, אוכלוסיית הערבים בישראל היא 20%, הייצוג שלה בטלוויזיה 2%. נשים שהן מחצית מהאוכלוסייה, אנחנו מדברים על פלוס מינוס 30% מיוצגות. חרדים שהם 8%, 2%. אתיופים, אתמול סדרה מקסימה זכתה באמי, הם בערך 12% מהאוכלוסייה בישראל, פלוס מינוס, 0% ייצוג. זאת אומרת שאותו נווסו זה טיפה בים. וזה מוליד את הנתון השני, שאתמול גם הצגתי אותו בכנס אלת, של האם הציבור מאמין בטלוויזיה? כן? מה אמון הציבור בטלוויזיה? ומסתבר שמתוך כל המדרג של כל החוסר אמון בכלל בגופים במדינה, אם זה משטרה, צבא וכו', אז הנתח של התקשורת הוא מגיע לבין בסביבות ה-60% חוסר אמון של הציבור בתקשורת, וזה הולך ביחס לכל הדברים האחרים, ורק חוסר אמון רק הולך וגובר. הטלוויזיה נתפסת כטלוויזיה עם נטייה לצד זה או אחר של המפה, בעיקר לצד השמאלי. אינטרסנטית, כך שוב היא נתפסת בציבור, מלאה בפייק ניוז, פייק ניוז בכלל שזה מושג בפני עצמו, היא מלאה בנושא של פייק ניוז, אינטרסים, דואגת יותר לאנשים שלה, לאוכלוסיות שלה, דואגת לקבוצת אוכלוסייה מסוימת. זה האמון של הציבור, זו תפיסת הציבור את אמצעי התקשורת בישראל. אז מכל החיבור הזה, מכל הנתונים האלה, אנחנו למעשה רואים שמצד אחד כמעט ואין ייצוג לאוכלוסיות שהן, אני קורא להם, אתם יודעים, האזור שבין גדרה לחדרה, אפילו לצמצם את זה לאזור תל אביב, אפילו לצמצם את זה עוד יותר, ומצד שני, רוב הציבור לא מאמין לתקשורת. להגיד שהם הרוויחו את זה ביושר, יכול להיות, בדברים מסוימים כן, בדברים מסוימים יש גם פער גדול
בין מה שהאוכלוסייה באמת חושבת למציאות. אני אתן לכם דוגמה למשל מצוק איתן. בצוק איתן קיבלנו בסביבות ה-800 תלונות שעסקו על נושא של חוסר איזון, שהטלוויזיה היא שמאלנית מדי. עכשיו תראו, בתקופות כאלה של לחימה, הסף הרגישות של הצופים הוא מאוד מאוד גבוה. אם ביום רגיל אחמד טיבי מגיע לעודד בנמי 60 ומתראיין, זה עובר בסדר, אין שום בעיה עם זה. אבל בצוק איתן, מה אומרים? רוב התלונות, המחבל הזה, מה הבאתם את המחבל הזה, מה פתאום אנחנו צריכים לשמוע על עזה את הדברים האלה. וסף הרגישות גבוה. באמת בדקתי מהדורה מהדורה בתקופת צוק איתן, והסתבר שהטלוויזיה, אני מדבר על חדשות 2 בעיקר, לא רק שהיא לא הייתה שמאלית, היא אפילו הייתה סוג של פטריוטית, ממש מרכז ימינה, הייתה הנטייה שלהם. אז לפעמים באמת הפער הוא קצת גדול בין המציאות לבין מה שמשודר. אבל שוב, זה לא אומר שהטלוויזיה לא הרוויחה את זה ביושר. בואו ניקח למשל דוגמאות. קחו את אולפן שישי. תראו מי יושב באולפן שישי, תראו מי מדבר, מבלי לפגוע חלילה, מבלי גם מה העמדות שלהם. כמעט ואין נשים, אולי יש מיוצגות, כמעט אין ייצוג לקבוצות כאלה ואחרות, ואז זה באמת נתפס כאיזה סוג של דבר אחד עם נטייה לכיוון אחד. וזה הולך וחוזר על עצמו בהרבה הרבה תכנים כאלה ואחרים. הייצוג, ופה אני נכנס ככה לתיוגים, הייצוג של האוכלוסיות שהן לא האשכנזי, הלבן, החילוני, הוא נתפס כייצוג מתויג. בואו ניקח דבר דבר. בואו ניקח למשל סיקור של חרדים. סיקור של חרדים. מה הדבר הראשון שהכתבים, העיתונאים, הצלמים עושים ביום הזיכרון לחללי צה"ל? לאן הם הולכים? בהקשר חרדים? למאה שערים, לצלם אותם הולכים. ככה הם נתפסים. איפה מצלמים אותם? בהפגנות. כן, שהם בירושלים עם כל הסוסים שדוהרים עליהם. שימו לב חרדי שנעצר על מעשה מגונה, מביאים אותו לבית משפט. מה אומרים? החרדי וכו' וכו' נעצר. יש קשר בין זה שהוא חרדי לבין זה שהוא נעצר או ביצע מעשה כזה או אחר? אני לא חושב. בואו ניקח אתיופים. ראיתם פעם סיקור של אירוע, לצערנו, אירועים של רצח באוכלוסייה האתיופית ואת כל מה שבא אחרי? ראיתם איך זה מסוכר? ראיתם איך מדברים איתם? כן? הכל מתויג, הכל לתפוס אותם עם הבגדים המסורתיים והם צועקים ולתפוס אותם עם התמונה ועם הצעקות שלהם וממלמלים כל מיני דברים ושולחים להם כתב שלהם, את השחור שלהם שידבר איתם. מה פתאום שאני אדבר איתם? ואני יכול לעשות אתכם גם ניסוי אחר. כמה מכם, אולי אתם כן מכירים, אברה מנגיסטו, אתם מכירים אותו? יפה, אתם מכירים, אתם אוכלוסייה שמכירה כי אתם בתקשורת. אני שואל את זה בהרבה מקומות. הרוב לא יודעים. הרוב לא יודעים שהוא בעזה בכלל. כן? שימו לב לסיקור שלו ושימו לב לסיקור של השני, אני לא אגיד את שמו. כן? הילד של כולנו. איזה צעדות, איזה דברים. והילד הזה, מי ראה, מי שומע. אני בכוונה מקצין את זה, אבל אני כן רוצה, אני בכוונה מקצין, אבל אני כן רוצה שתראו את הדברים. סליחה? צחי הנגבי אמר משהו. לא עשתה את זה, נכון. תראה, שוב, אם היה נופל חס וחלילה, טיל, אפילו לא על ראשון, אתה יודע מה, על תל אביב, הכל היה נראה אחרת. הכל היה, אני מדבר, שוב, סליחה שאני, אני מדבר על סיקור. וזה מוביל אותי למשל לדבר, כן. אני תכף אגיד מה, איפה אני נכנס, תכף. אני אתן לכם דבר שאני אכחיש שאני הייתי פה אפילו, כי זה דבר באמת שהוא קצת ככה, אני דבר שאני קורא לו טבלת דם. אתם יודעים מה זה טבלת דם? טבלת דם זה הדבר הבא. בואו ניקח לצערנו מקרה, טבלת דם אני מסביר לכם. בואו ניקח לצערנו מקרה של רצח, ובואו נשים אותו בכל מיני נקודות במפה הישראלית, אוקיי? רצח בפזורה הבדואית. אתם חושבים שתמצאו את זה באיזשהו עיתון? לא תמצאו, אין סיכוי. אולי. יכול להיות. רצח בחברה הערבית, בואו נתחיל ביישובים ערביים. אם תקראו עליו, זה בדרך כלל יהיה בהקשר של כבוד המשפחה. אז אתה אומר, אני מחזיר אותך שבוע שעבר. כן, כן. אותו
כן. עזוב, לא, עזוב סיקור, לא, בכלל לא חיפשו אותו, שזה יותר גרוע, עזוב. אבל, כן. בסדר, זה מה זה. בוא נלך עם הטבלת דם הזאת, בוא נגיע ליישובים, רוני פה מרמלה, יישובים מעורבים, ערבים ישראלים, בוא נדבר על רצח שנייה באוכלוסייה הערבית שם, אולי זה עולה, בוא נלך לעדות, אתיופים, רוסים, זה תמיד בהקשר של משהו, בוא נתקרב לתל אביב, זה יתפוס קצת יותר נפח, והשיא של השיא של השיא כמובן יהיה רצח בקיבוץ, איך זה יכול להיות, שלושה עמודים, בחורינו המצוינים, לא יכול להיות רצח בקיבוץ, הנפח יהיה הרבה יותר גדול. אז זו סוג של טבלת דם שאנחנו רואים, והיא עובדתית, היא מתרחשת. אני לא אשכח את היום הזה שהייתי כתב תמים וצעיר בידיעות אחרונות, לפני כך וכך שנים, אתם יודעים מה? לפני אוסלו. לפני אוסלו, אם אתם זוכרים, יכלו להיכנס מכוניות מעזה ומחברון לישראל עם פועלים. מחברון, אם אתם זוכרים, היו לוחיות זיהוי תכלת כאלה, ומעזה נדמה לי לבנות. שישי בצהריים, לא היו טלפונים כמובן, היה מכשירי קשר באוטו, אני ככתב מקבל הודעה על תאונה מאוד מאוד קשה בצומת פלוגות, נוסע מהר מהר, מזעיק את הצלם, מגיע לצומת פלוגות, רואה באמת רכב, מעוך כולו הרוס, תמותי, אני מדווח בקשר למערכת, אני רואה פה את זה, לוחית זיהוי כחולה, חברון, והם אומרים לי, תחזור אחורה. פחות או יותר זה היה הסיקור של הדבר הזה. אז התיוגים הם באים בכל מיני זוויות. אתם רוצים שנלך לצבא, נדבר על תיוג צבא? בבקשה. פרה קדושה? בבקשה. כמה ימים אתם, אם אתם קוראים עיתונים או רואים טלוויזיה, כמה ימים יש קמפיין לקראת סיום קורס טייס ביום חמישי? לפחות 3-4 ימים, פעם נתון כזה, פעם נתון כזה, פעם קיבוצניקים וכו'. קורס חובלים שהוא לא פחות יוקרתי, אם לא יותר, מקבל במקרה הטוב אולי תמונה עם כמה מילים, אולי תמונה עם כמה מילים. שוב, תיוגים, תיוגים כאלה ואחרים. בואו נדבר על קריית מלאכי, העיר שלי, פרשת קצב. קודם כל, מציע לכם, אני לא יודע אם הוא יסכים לזה, אבל יש לי חבר שעשה עבודה אקדמית, סמינריונית, על סיקור פרשת קצב ולמול סיקור פרשת רמון, סיקור תקשורתי. אני לא משווה בין המקרים, המקרה של קצב הרבה יותר חמור, אני מדבר על הסיקור עצמו. היא ברשת. אז תקראו אותה, היא מעניינת. עכשיו בואו נדבר על סיקור... התמצית שלה? אני לא מדבר על המעשים, אני מדבר על ההתייחסות לאיש, לפרסונה, ברמה האישית, לא ברמה של המעשה, זה אותו אחד שהתקפה היא ממש על ה... כמעט על הגזעני, כמעט על הגזעני, עד כדי כך. אני לא מקל ראש. עכשיו, בוא ניקח את הבית שלי קריית מלאכי, אוקיי? בוא ניקח את פרשת קצב, 7 שנים לפני שהוא נכנס לכלא, היה את כל הפרשה שהתגלגלה. מגיעים הכתבים, לאן הם מגיעים? תמיד לבית קפה שלא רחוק מהבית שלו, תמיד לאותם 4 מובטלים, אני אפילו זוכר את שמותיהם מדי פעם. והם במקרה החברים של קצב. ומה רואים בכל הערוצים? קריית מלאכי, 23,000 תושבים. תומכים בקצב, כולם בעד קצב, כי אותם 4 מובטלים שבאים אליהם כל הזמן, זה מה שהם אומרים. אף אחד לא טורח לעבור 2 רחובות קדימה, להיכנס למרכז המסחרי, ללכת אולי לצפון העיר, כן, לשמוע עוד אנשים. זה תמיד אותם 3-4 אנשים שבמקרה חברים של קצב, ותיוג שלם של עיר שלמה, עיר סוטה, עם כל אני לא יודע מה, אחר כך הם חיפשו על אחיו, ואחר כך חיפשו גם על ראש העיר, טוב, זה הם צדקו, לא משנה, אבל תראו איזה תיוג יש לעיר הזו. כן? אתם רוצים גם תיוג כלכלי? בבקשה, תיוג כלכלי. בוא ניקח מפעל כלכלי מרכזי שנסגר בעיר מסוימת, נגיד חצור הגלילית, קריית גת וכו'. אני אתן לכם עכשיו צ'קליסט, מבלי שזה יהיה עוד 30 שנה, אני אגיד לכם בדיוק איך הולכות להיראות סדרת הכתבות. ביום הראשון הכתבים מגיעים, כן, מדברים איתם, הם צועקים, מבהירים צמיגים, שלטים וכו'. ביום השני מתחיל מראיין אותם, אז הם אומרים, אלה החיים שלי, לא למדתי כלום וכו'. ביום השלישי מחפשים תמיד את הזוגות, בעל ואישה מפוטרים. ביום הרביעי, מה יש לנו? הילדים הקטנים כותבים לביבי, אל תסגור לנו את המפעל. פחות או יותר צ'קליסט, כן, צ'קליסט גזעני או תיוגי של איך נראה הסיקור של הדברים האלה. תרצו, אפשר לעבור באמת תחום, וכלכלי וחברתי. בואו ניקח, אתם יודעים מה? בואו ניקח את התחום החברתי. אני הייתי כתב רווחה, אוקיי? בואו ניקח את הקשישים, את הנכים שמפגינים. אם הם לא עושים נזק גדול כמו אתמול, הם עצרו שם את כל זה של הרכבות וכו',
זה לא, זה פחות מקבל סיקור. דפני ליף, נכון שצעדו הרבה אנשים, שלמה ארצי בא לשיר איתם על הבמה. באותה תקופה בדיוק אני ליוויתי קשישים למאבק שלהם מול משרד האוצר. שלמה ארצי לא הגיע לשם. אני הייתי איתם, הוא לא הגיע לשם. עכשיו, יותר מזה. הזמינו אותו? יותר ממנו. אף אחד. הדעת מה, את רוצה לשמוע משהו הרבה יותר מזעזע? כשדפני ליף עשתה את, את המעל ברוטשילד, החליטו, ואני אומר לכם את זה אמיתי, אמהות חד-הוריות מחולון, מבת ים, לא אשכנזיות. להצטרף, ביקשו להצטרף עם אוהלים שלהן. לא נתנו להם. לא פורסם? אתה יודע שגם היה שם מעשים, אתה יודע שגם, אני אגיד לך תכף למה פורסם, אתה יודע גם שהיו שם מעשים מגונים, אני הבאתי נתונים ולא פרסמו אותם, כי זה היה פוגע במחאה, כי המחאה היא חברתית, היא גדולה. לא פורסם, לא פורסם, לא פורסם. נכון, נכון. נכון, ואתם רוצים יותר מזה, אני אגיד לכם עוד משהו? כשאתה מביא מחאה של קשישים ונכים, מה, אחד הוריות, סליחה, אחד הוריות, או מחוסרות הדיור של בת ים, אדם שלהם הוא לא כמו אדם של דפני ליף, מה ההבדל? בגלל שהיא צעירה משכילה והיא גרה במקום הזה, ויש להם אותה בעיה, אותה בעיה, אפילו שלהם יותר חמורה. למה? זו אותה מחאה? ההפך. אין בעיה, באה צעירה. ברגע שאתה צובע את זה במשהו אחר. למה משהו אחר? כי מבת ים? משהו אחר כי מבת ים? היא צעירה משכילה כמוהם. לא, דפני ליף החליטו שהם לא אשמים על אותו לבל. יש לי שאלה, אז אם לצורך העניין מחאת הנכים, היו גם רוצות לבוא אותם חד הוריות, לא משנה כרגע, בתת אמר, בת ים וחולון, והיו רוצים להצטרף לנכים, הנכים היו רוצים שאת לבוא? לא בטוח, הם יורדים חברה, אני מדבר על... אני מדבר על נכים. שוב, אני מדבר על נכים ונכים, אני לא מדבר על נכים וחד-הוריות. אבל לתת לכם דוגמה, למשל, לתיוגים. תראי, אני לא אשכח את זה, שלא פעם, היינו רואים פחות צילומים של הפגנות של נכים וקשישים. את יודעת למה? מה אמרו לנו? זה לא אסתטי, זה לא מצטלם יפה. הם יושבים על כיסא גלגלים, הם אולי מעוותים בצורה... זה לא אסתטי, זה לא עובר טוב מסך. אני אגיד לך יותר מזה, וזה אחד הניסיונות פתרון שלי. מבחינתי, מומחה לתחום מסוים הוא מומחה. אם הוא יודע לדבר, הוא מומחה. אכפת לי אם הוא אתיופי או עיוור, או אני לא יודע מה. אני לא מצליח להביא אותם לשבת באולפנים. אני לא מצליח להביא אותם. הצעתי רעיונות, הבאתי שמות, אני לא מצליח. כן. כן, תיוגים. תיוגים, כן. מתי ראית מומחית לענייני ביטחון שתדבר ליד רוני דניאל? יש, ויש. במרכז האסטרטגיה יש. נשים ראותות מעולות, מדהימות. מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? אבל לפני שאני אגיד מה אני יכול לעשות, עוד אולי... נגמר לי הזמן? אבי וייס הוא מדהים, והוא איש מקצוע, והם עושים עבודה טובה, אז אם הוא יישב. כן, אבי וייס, אז אני תכף אגיד לכם, קצת להיות אגון באמת איתם. מה התשובות שלהם שמעת? שנייה, לא, זה יותר מתשובות, אבל שנייה לפני שאני אעבור לתשובות, נקודה אחרונה, חרדים. אני אומר את זה במיוחד, מעבר לסיפור שאמרתי לכם, כי מעבר לתיוג שלהם, גם מנסים לתפוס עליהם פטרונות. זה שחרדי לא מוכן לשמוע אישה שרה, אין לי בעיה עם זה, זו האמונה שלו, אני לא חושב שצריך לשנות לו את האמונה, כמו שאני לא רוצה שהוא יבוא אליי ויפריע לי לשנות את מה שאני רוצה לעשות. אז במסגרת שלו שיעשה מה שהוא רוצה, במרחב שלו שיעשה מה שהוא רוצה. למה אני אומר את זה? כי אני בשנה וחצי האחרונות מגיע יותר ויותר למקומות שלהם, נפגש איתם, מרצה להם, זה עולם אחר מדהים ממה שאנחנו מכירים, עם הרבה רצון לדעת עלינו, להכיר אותנו, יש שם גם המון סדרות חדשות שעכשיו שודרו, שבאבניקים ושטיסל וכו', שמראים קצת, חושפים את העולם שלהם, ובאמת, זו הזדמנות, אני חושב, הזדמנות באמת להיכנס ולהכיר אותם, ושהם יכירו אותנו מעבר,
מעבר לעניין הזה של הם רק מפגינים, או הם רק נגד חילול שבת וכו', לא, זה הרבה יותר מורכב, יש מהפכה מאוד גדולה אצלם, גם בנושא של תעסוקה, גם בנושא של להכיר. אתמול הייתי בהרצאה מאלפת של עורך עיתון חרדי, שדיבר על, באמת, על ניסיונות היסטוריים, להכניס כל מיני דברים שלא נכנסו לעיתונים שלהם, סיקור של אירועים חילוניים, היה להם דיון שלם מדהים על האם לשים תמונה, הם לא שמים תמונות של נשים, והם פחדו פחד מוות שהילרי קלינטון תיבחר, כי אתה לא יכול להתעלם מזה. והם באמת הגיעו עם הוועדה הרוחנית של העיתון, עם הרב, לאיזושהי הסדר, שהם כן יוכלו לעשות דבר כזה או אחר. הם ממש נמצאים בתקופה היסטורית בדברים האלה. מה אנחנו עושים? מה אני יכול לעשות? זה לא פשוט. זה לא פשוט. קודם כל, אני רוצה להגיד לך שהגורמים המשדרים הם קשובים והם מגונים. אבי וייס הוא דוגמה. זו מהדורה שהיא קשובה, הם מודעים, גם היה אתמול בכנס באלת, בכנס העיתונות, הם מודעים לבעיה, הם מודעים לאיך שהם נתפסים, הם מודעים לאיך שהם נראים, ובאמת, באמת, הם משתדלים. בחלק מהזמן הם אומרים, אנחנו מצטערים, אנחנו באמת רוצים להביא מישהו מהצד הימני של המפה, הם תמיד מתגאים בעמית סגל, דרך אגב, שהוא הכיפת ברזל שלהם, ולאתיופים יש להם אתיופי, ואת פורת נסר זה ערבי, יש להם כאילו טייפקאסט כזה של מכל אחד יש להם. לדעתי זה לא מספיק, אבל הם כן, הם טוענים שהם מנסים, אבל למשל להכניס לאולפן שישי בלילה, אף דתי לבוא מהסיבה ההגיונית שהוא לא יוכל לבוא, הם טוענים שהם פונים לנשים, והרבה נשים, שוב, זו טענה שנשמע לי שוביניסטית, אבל זו הטענה שהם טוענים, שאישה, כשמדברים איתה בלבוא וכו', אז תמיד יש לה הסברים שהם לא הסברים של גברים, החל מעניינים אסתטיים, ואני לא אראה טוב, ואני לא עובר טוב מסך, ואני שמנתי ואני וזה, ואין מי שהם הילדים, ואיך אני אדבר, אני שוב אומר, אלה דברים שהם אומרים. אני מנסה, כמו שאמרתי בהתחלה בדוגמאות, להגיע איתם באמצעות שיח. אני לא מאמין בסנקציות, אני מאמין בשיח, ובשיח הזה אני מגיע איתם. למשל, הגעתי איתם לאיזושהי הסכמה, שאומרת שאם אין רלוונטיות לגבי מוצא של בן אדם, לא מזכירים. חרדי תקף מינית, לא מזכירים חרדי. אתיופי רצח אשתו, לא מזכירים. אם אין רלוונטיות, אם הוא רצח את זה, אותה בגלל שהוא אתיופי, או תקף בגלל שהוא חרדי, נדיר, אין קשר בדרך כלל בין הדברים, זה נדיר שיש קשר בין הדברים, והם באמת משתדלים להקפיד בדברים האלה. אז בשיח הזה אני מדבר איתם, בעיקר, אפילו מנסה להביא להם. למשל, היה מקרה של נכים, הרי כל הזמן לפני פסח יש את הטיולים שאומרים, המלצות לטיולים, כן? ובאמת קיבלתי איזה פנייה מארגוני נכים שאמרו, כל הדברים האלה יפים, אבל באף מקום לא אומרים על אזורי טיולים מונגשים לנכים. אז באמת הבאתי את זה בפניהם, והם באמת היו קשובים, והם שילבו את הדבר הזה. אז אני בשיח, במראה שאני מציב להם, ואני מדבר איתם, אני כן, לאט לאט מנסה, הם מודעים לזה, הם בהחלט מודעים לזה. דבר נוסף שאני עושה, אני מציב להם מראה נוספת, והיא סקרים, סליחה, לא סקרים, דוחות תקופתיים שאני עושה. למשל, אחרי צוק איתן עשיתי דוח מהנתונים שאספנו אצלנו מהמגמות, הצגתי להם, שם באמת הם קיבלו ככה דוגמה או הסבר קצת פחות או יותר על מה אנשים, מה הרגישות של האנשים, על מה הם מתלונן וכו'. דוגמה ממש ממש טריה משבוע שעבר, תראו מה היה לי שבוע שעבר, התחילו התלונות על הפעולה בעזה, אחר כך התלונות נמשכו על הצוק איתן, סליחה, על הירי של הטילים, אחר כך הגיעו תלונות על ערוץ 20, לא יודע מה כבר, הסדר התבלבל לי, ואחר כך הגיע ליברמן וההתפטרות שלו. כל דבר כזה, דרך אגב, מניב לי עשרות תלונות, כן, למה הראו אותו ככה, למה הוא ככה וכו'. שוב, הסנקציות, כמו במקרה של ערוץ 20, אני מעביר את זה לרשות. לרשות יש שיניים, החל מלהטיל כנס, דרך להסיר תוכן, לתקן תוכן, פרסומות שהעיפו אותם מהמדף, תיקונים, ממש בתיקונים של תוכן שהיו דברים ששודרו, הם נאלצו לתקן, נאלצו להתנצל. מהדורת חדשות שכל ערב אנחנו רואים בשלושת ה... כן. מה אתה חושב? שוב, המנדט שלי הוא נכון שזה קצת נשמע לא בסדר, שהוא אחרי שזה שודר, אבל אל תשכח שבעידן של היום, זה לא יסתיים בזה שהמהדורה הסתיימה. יש רשתות חברתיות, ויש את האתר שלהם, ואת מקו, ואת כל הדברים האלה, וזה נכנס לרשתות החברתיות. לכן, אם אתה עושה תיקונים, אתה מכאן הלאה. יש מקרים נדירים, שההתערבות שלי היא לפני, אתכם שתי דוגמאות. דוגמה אחת משבוע שעבר, כל הסיפור הזה של הנפילות טילים. אם יש משהו, אחד הדברים שמטריפים, אני למדתי את תושבי עוטף עזה, זה הנושא של הזקות, מוקלטות. מה קורה?
יושב תושב עוטף עזה, רואה, לא רואה טלוויזיה כל היום. הבית שלו, האזור שלו מטווח בטילים. אבל הטלוויזיה דולקת כי היא מעבירה לו מידע. והוא יושב במטבח או נוסע באוטו, ויש אזעקה מוקלטת כי הם מראים מה היה היום. כן? היום בצהריים ירו טילים, ומראים את הטילים ואת הצילום שלהם, וברקע אזעקה מוקלטת. הבן אדם, אני אומר לכם אמיתי, רץ לממד. אני אומר, אני דיברתי שבוע שעבר עם כמה מהם, אבא לילדה בת 8, אומר לי, אני והיא רצנו ב-8 בערב לממד, ולא הייתה אזעקה. פה למשל אני מתערב אונליין, טלפון בערב, באותה דקה, למנכ״ל חדשות 2, מנכ״ל חדשות 10, מנכ״ל חדשות 20, בבקשה, או לכתוב בגדול, או מצידי אפילו להוריד, הם קשובים, הם באמת הורידו את הדברים האלה. אז זה למשל דברים אונליין. מקרה אחר של התערבות אונליין היה, אם אתם זוכרים את הרצח המזעזע של אותה אחות בקופת חולים, מישהו שרף אותה בחולון. כן. יושבת משפחה שבעה, ומישהו בא ומספר להם שהיום הולך להיות בארץ נהדרת מערכון על אחות קופת חולים, איך שמרביצים לה ושורפים אותה וזה, והמשפחה נכנסה להיסטריה. מהצהריים המשפחה מתקשרת לקשת, בשביל, מהשבעה, אף אחד לא חוזר אליהם, 6:30-7 בערב, אני דבר איתם שעתיים לפני שהתוכנית עולה לאוויר, שעתיים לפני, דרך משרד התקשורת, הם פנו משרד התקשורת, שלחו אותם אליי, אני מדבר עם משפחה אבלה 7 בערב, מנסה להבין, זה מה שהם אומרים לי, ב-8 עם הפעלה של היועץ המשפטי של הרשות, והיועץ המשפטי של קשת וכו', אני מקבל את הקטע, את המערכון, עוד לפני שתבינו, ארץ נהדרת זה בונקר, הם לא מראים אצלם מה הולכים לשדר, הם כאלה בונקר שהם לא מראים. אני רואה את זה ואני באמת מוודא שזה לא היה נגד אותה אישה וזה לא היה בדיוק כמו שאמרו להם, ואני מרגיע את המשפחה ובאמת, על דיברתי, זה משודר, אמרתם גם אם זה משודר ותהיה לכם בעיה, דברו איתי גם למחרת, אבל בסופו של דבר זה עבר. זה חלק גם מהתפקיד שאני רואה אותו של להיות קשוב לאנשים בכל הדברים. אז כן יש התערבות וכן יש ניסיון לשנות. שוב, הניסיון הוא בעיקר בשיח, בסופו של דבר המנדט אצלם, אצל מהדורת חדשות. תשאלו את השאלות הקשות גם את אבי וייס, תגידו לו למה זה שלך נראה ככה, האולפן שלך נראה רק עם גברים וזה, למה אתם משדרים כך וכו'. תשאלו שאלות בעקבות הדברים, תשאלו אותם, כן. אני שואל אותך, אתה כביכול אחראי עליהם. לא, אני לא אחראי עליהם. גם לא, הרשות פקחת, אבל אני איתם בסדר, כן, אני איתך. אתה מאלה שעושה להם נו, נו, נו. בעדינות, בנחמדות. כמו שאמרת שזה בסדר, לא? כן, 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 כן. תחזיר אותך לשבוע שעבר. כן. שבוע שעבר. כן. ירי טילים מסיבי. כן. על ישראל. כן. כן. אוקיי? כל שנייה מופיע פיקוד העורף בטלוויזיה. כן. החיים. אז אני אגיד לך, אני אגיד לך איך זה עובד. זה אתה לא אומר רגע, חבר'ה. השאלה אם זה יותר... עכשיו אני מניח... השאלה אם זה יותר חוסר, כמו שדיברת על חוסר רצוניות, או באמת... לא, אני אגיד לכם איך זה עובד. כן. אני אגיד לך איך זה עובד. כן. אני אגיד לך איך זה עובד. זה עובד ככה. זה מתחיל, פותחים מהדורות. עכשיו תבינו, לפתוח מהדורה, מה שנקרא אירוע מתגלגל, זה הסיוט של החיים שלהם מהסיבה הפשוטה, אי אפשר לעשות פרסומות, מפסידים כסף. זה הפסדי כסף הכי גדולים שלהם. זה גם להוציא ניידות, גם להוציא את כל הכתבים, וגם אין לך פרסומות. שזה הנזק, זה האלוהים שלהם. זה הנזק הכי גדול. זה מתחיל באמת באירוע מתגלגל באונליין, בלייב משודר. עכשיו, סליחה שאני אומר את זה, זה תלוי איפה נפלה הרקטה. גם בתוך אשקלון, רגע, אני לא מצדיק את זה, אני רק אומר לך תמונת מצב. אם היא נפלה במקום שלא היו נפגעים, שוב, טבלת דם, קח את הטבלת דם, לא היו נפגעים, מצטלם יפה, הכל בסדר. אל תשכח שיש לך 100, 200, 300 טילים, אי אפשר לדוף אחרי כל טיל. שדות זה לא מעניין אף אחד. בשמיים הזיקוקים זה סבבה, זה נחמד, זה יפה, זה ויז'ואל יפה. נפלה על בית, זה קצת יותר מתחיל, יותר מעניין. פצועים, וואה, זה מתחיל להיות. לפי זה גוזרים את השידור. אני מדבר איתך על האוטובוס. האוטובוס הזה, אם היו פוגעים בו כשהיה מלא, אני אגיד לך יותר מזה, איך כתבים עובדים מגיעים לזירה, אותו פלסטיני שנהרג, לא ידעו שהוא פלסטיני, אבל כולם היו באטרף, אמרו להם פלסטיני, כן? בוא ניקח את התאונות דרכים, התאונות המזעזעות שהיו בים המלח,
תשים לב לסיקור של השמונה ערבים, ותשים לב לסיקור של המשפחה. כן, תשים לב לסיקורים. אני לא יכול, אני אגיד לך, אני לא יכול להתערב להם בשידור, תשדרו יותר. אני כן יכול להעביר להם את המחאה של הציבור, ולכן אני פה ולכן אגיע לכל מקום. כי הקול של האנשים, אנשים לא מודעים כמה עוצמה יש להם כצופים. מחאה יכולה להביא שינוי. זוכר את הערב ההוא. מה זה שונה ממה שקרה פה? מה זה שונה? שוב, אני אומר לך מה שיקול דעת שלהם. השיקול דעת הוא באמת עניין וכסף. כשהם רואים אחרי 3 שעות, אתה יודע מה הורג את כולם פה במרכאות, כאילו מציל חיים והורג? כיפת ברזל. הכיפת ברזל הזו חוסמת, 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 בשוליים נופלים. תשים לב, אין, ברוך השם, אין הרוגים, אין זה, זה לא היסטרי כמו שזה היה בעבר. אז מה הם אומרים? יש כיפת ברזל, בסדר, היו אותי לי עם זה, אנחנו עם אוזן קשובה, בוא נחזור לאט לאט לתוכנית האוכל, נעשה קצת כסף, נהיה עם אוזן קרויה. יהיה משהו היסטרי, נחתוך את השידור, נחזור, יהיה זה, נחזור. מה, לשדר מהדורה? היא מפצה אותם. היא מפצה של, שתנוח דעתך, תנוח דעתך, אחרי, אתם רואים את ה... איך זה נקרא? תשדירי חסות? התשדירי חסות האלה, כן, החצי שנייה, נולדו כפיצוי אחרי... זהו, סיימתי? אוקיי. נולדו כפיצוי אחרי מלחמת לבנון השנייה. הרי לבנון השנייה היה באמת ירי טילים וכו' וכו', והם באו ובחו. הרי מותר לשדר 10 דקות פרסום בשעה, זה הכלל. והם אמרו להם, איבדנו מלא, אמרו להם, טוב, נרחיב לכם דקות בנוסף, תוכלו לשדר שידורי חסות. שידורי חסות היה הרעיון של 12 שניות שקופית, כמו, אתם זוכרים, כולם פה, מלון לוטרקי ביוון, זוכרים את זה? זה בערוץ אחד, זה תמיד היה שקופית הזאת. שקופית. אמרו להם שקופית, לא תרוויחו כמו פרסומת, אם תרצו, אני אגיד לכם כמה הם מרוויחים על פרסומות, לא תרוויחו כמו פרסומת, תרוויחו את כמה אלפי שקלים, וזה... היום זה נהיה אומנות, 12 שניות זה כבר מיני פרסומת, זה ממש כבר משהו שהוא נהיה, והם עושים על זה הרבה יותר כסף. אז זה למשל רעה חולה שנכנסה. אתה רוצה לדבר על תוכן שיווקי? על כמה כסף הם עושים בתוכן שיווקי? תוכנית שאתה מוריד להם של מאסטר שף, עזוב את הבישולים, זה הכסף הקטן. אתה יודע כמה כסף הם עושים מהתוכנית, לא מהפרסומות שלה? איזה סכין מטבח כולכם תקנו הביתה? ברור שארקוס, עובדים עליכם בעיניים. אני שואל ילדים בכיתה א', תוכן שיווקי, בדרך כלל, של צופים יותר מתוחכמים. אני אגיד לך, תראה, זה אומר לפני שינוי, ואני אגיד לך את הנושא של תוכן שיווקי. תוכן שיווקי הוא אסור. למה הוא אסור? כי כשאתם רואים תוכנית עם קרין גורן, וקרין גורן אומרת שהמיקסר הנחמד הזה, שהיא מלטפת אותו, הוא מיקסר מצוין ועושה לה את הקמח בצורה מצוינת, אתם אומרים, קרין גורן אמרה, יש את מקצוע, אני הולך לקנות את זה. אתם לא יודעים שקרין גורן, במרכאות, התוכנית שלה, מקבלת כסף כדי להגיד את הדבר הזה. זו הטעיה, זו הטעיה. רגע, תכף אני אגיד לכם דברים יותר איומים מזה. אז זו הטעיה, מתאים אתכם. עכשיו תראו, הכנס, אני מדבר לפני השינוי שעכשיו יש בחקיקה, הכנס הוא עד גובה 120 אלף שקל לתוכן שיווקי, אוקיי? מה ארקוס סוגרים עם ההפקה? נעשה לכם תוכן שיווקי על הסכין, שלמו לנו 300 אלף שקל, למה? כי ממילא 120 אלף שקל אנחנו צריכים לשלם ככנס, אוקיי? עכשיו אני אגיד לך, דיברת על שופרסל? אני אגיד משהו פה שאני מניח שאני לא מדמיין, אוקיי? לפני שמתחילה עונה של מאסטר שף, זו עונה של 15 פרקים, אוקיי? בא מי שבא לשופרסל ואומר, תקשיבו, שימו לנו 5 מיליון שקלים, ואנחנו נכניס את המוצרים שלכם לתוכנית, ואז איזה קטע, פרק 2 מדבר על... פסטות, נעשה היום את משימת פסטות. איזה קטע שכל הפסטות עם שופרסל? או בפרק 5 מוצרי חלב, וכולם רצים למקרר, וזה של תנובה. כן, מעניין למה. זה כסף גדול, זה כסף ענק. עדיין לא. מה שקורה, יש חוק שחוקקו שבאמת מתירים את זה, הכללים עדיין לא נקבעו, ומה שקורה כרגע, בתקופה האפורה הזו, יש חוק ש... על הנייר מתיר, אין כללים שסגרו את זה. איך זה ייתכן? הג'ונגל הכי גדול. היום אנחנו חיים בעידן של התוכן שיווקי, משתינים עלינו בקשת. תרתי משמע. פשוט ככה, כל פיפס, כל דבר שאתם רואים... כשאתה אומר משתינים
כן, כולם. תראו, תסתכלו על אהרוני, פתאום יש לו שעון ירוק, פתאום שעון צהוב, פתאום בא לו לשתות אספרסו, פתאום זה. דרך אגב, השיא של השיאים עם קרין גורן היה, אחרי שהיא גמרה לשווק את כל, דרך אגב, זה מגרש משחקים השולחן. מה שקדימה זה מי שמשלם יותר, מי שאחורה זה קצת פחות, מי שבצנצנת שקופה זה כנראה לא שילם, אבל צריכים אותו, סוכר צריכים, אבל סוגת לא שילמה, אבל אנחנו נעניש אותה, אז היא שקופה. אז אחרי שהכניסה את העוגה לתנור, אתם יודעים מה היא עשתה? נמצא איתנו, חבט אותם כאן, היא הלכה לשבת ליד מייבש הכביסה המעולה של סאוטר. שירי חגואל, עורך דין שירי. אמצע תוכנית בישול, היא אמרה, יש לי 5 דקות זמן, היא הלכה לשבת ליד מייבש הכביסה, אומרת, יש לי מייבש כביסה מעולה של סאוטר, אני יושבת לידו. מה הקשר בין תוכנית בישול למייבש כביסה, אלוהים יודע, אבל מה אכפת להם? עוד כסף. תוכן שיווקי זה באמת אחת הרעות החולות. אין לי בעיה שיהיה, בתנאי שעשו גילוי נאות, בתנאי שיגידו באמת שזה תוכן שיווקי, שלא לדבר על כל התוכניות ריאליטי, איך פתאום בהישרדות באו להם נעלי ריבוק, ואיך באו להם כל מיני דברים כאלה, ואיך בא להם יופלה, וכל מיני דברים שהם עושים. דיברתם על פרסומות, תגיד לי, שתי דקות, דיברתם על פרסומות, ככה לסבר את אוזניכם, כמה כסף הם עושים מפרסומות. הפרסומות, מותר 10 דקות פרסום בשעה, אורך של פרסומת הוא בערך חצי דקה, וזה תלוי רייטינג. ניקח פרסומת לקוקה קולה, נשדר אותה בבוקר, אני קורא לזה השעה של עקרות הבית והילדים החולים, כי מי רואה טלוויזיה, פחות או יותר זה עקרות בית וילדים חולים. הרייטינג יחסית נמוך, תוכניות לייפסטייל, זה יכול להיות לפרסומת של חצי דקה, 4,000-5,000 שקל. שוב, תכפילו הכל ב-20 פרסומות בערך בשעה. ככל שזה מגיע אחר צהריים, ערב, או אנחנו מדברים על אותו פריים טיים, שבסביבות בין 8-10:30, ששימו לב, אתם מקבלים שם את המפלצות הכי גדולות, את התוכניות עתירות הרייטינג, שם זה הולך ועולה לעשרות אלפי שקלים לפרסומת, ואז ברייק הזהב, זה הדבר הכי יקר, ברייק הזהב, פרסומת עוד אחת ונכריז על הזוכה בגמר, כן, זה 150-200 אלף שקל לחצי דקה. לסבר את אוזניכם, תוכנית האח הגדול בעונה שעברה, לא העונה האחרונה, פרק פתיחת העונה, כמה הוא הכניס בשעתיים? 5 מיליון שקלים. בסדר, פחות הוצאות שהיה, אבל תבינו כמה כסף מתגלגל בדברים האלה. שאלות או שאני אספר לכם על עוד דברים? יש עוד דברים לספר אם תרצו. למשל על ריאליטי. מה אתה רואה? תסכול? ממש לא. ממש לא. אני לא מתוסכל אף פעם, אין 100%. אני מסתכל על הצד החיובי. היום התלונות, וזה אחד הנתונים הגבוהים בעולם, התלונות שאני מוצא כמוצדקות אצלי, הן בסביבות ה-40%. 40% מוצדקות זה כמעט כל תלונה שנייה. אצל נשים וילדים וכל נושא של תכנים מיניים, 90% מוצדק, כי שם אני שם דגש הרבה יותר גדול. אני מסתכל על החצי כוס מלאה, אני מסתכל על הילד בן ה-17, ואני מסתכל למשל על ילדה, על פרסומת, דוגמה לפרסומת למשל. אתם מכירים את שוקה, את הפרסומת של שני כהן ושוקה והביטוחים. באחת הפרסומות היא באה, ובא איזה זוג שרוצה לעזוב אותה, והיא אומרת, למה לכם לעזוב? תעברו לחברה אחרת, יהיו לכם מלא דפים, תצטרכו לחתום, ויהיה פה סיכה, והבת שלכם תבוא, ויהיה לה כזה, ירד לדם מהאצבע, והיא עושה ככה. כאילו, לידה שלכם תיקטע האצבע. נחמד. לא מצחיק משפחה, שיש להם ילדה בת 4, שנולדה עם 4 אצבעות, והיא הולכת לגן, והיא בוכה, וצוחקים עליה בגן, את כמו בפרסומת. עכשיו, אני יכול להגיד, אני יכול להיות, זה, להגיד להם... אין סוף. שנייה, נכון. נכון, אני לא מצדיק הכל, תראי, הפרסומת בסדר, היא עומדת בכללים, היא הכל, הכל, הכל. מה אני עושה במצב כזה? אני יכול לעשות שתי גישות, להגיד, סליחה עם כל הכאב, אין מה לעשות, זה הומור, והיא לא התכוונה לפגוע. אני יכול גם לקחת את הפרסומת, ולהגיד למפרסם, אני שם לך את זה לשולחן והולך, תעשה עם זה מה שאתה רוצה, והמפרסם מוריד את הפרסומת לכבוד הילדה. אבל זה עניין של שיח. אבל זה עניין של שיח. אם אתה יודע לדבר איתם, ואם אתה יודע לפנות אליהם, אתה יכול להשיג יותר. על ההרצאות שלי אני קורא, הכותרת שלהם, האם רוחמה כהן מסדרות יכולה לנצח תחת גדול? התשובה שלי היא כן. כן, בהחלט. אני חושב שבשיח עם האנשים, בשיתוף פעולה, בהידברות, אתה יכול להשיג הרבה יותר. אין 100%, ברור. יש דברים שמתסכלים, ברור. אבל יש דברים שאני מאמין שאני מדבר, שאני מגיע אליהם, שאני מציג את הדברים, באמת, ברוח טובה, לא 100%, 30%, דיינו, זה גם משהו, לעומת 0. אתה יכול לתת דוגמה למשהו שפנו אליך וחשבת שאין בזה בעיה? תראו, יש הרבה דברים, בוודאי, יש המון תלונות של דברים שנראים לאנשים כסוף העולם, או אמירה מסוימת, שאין איתה בעיה. יש דברים שאין איתם בעיה. אתה אומר להם אין בעיה,
אני קבעתי לעצמי כלל ברזל, גם אם אין בעיה, אני אגיד לכם אפילו גם אם התלונה הזויה, אני מכבד את הפונה שפנה אליי, עצם זה שהוא קם ומילא את הטופס, גם אם הוא יקלל אותי, אני תמיד עונה לו, אני תמיד חוזר אליו, התשובה שלי תמיד מפורטת, לא רק זה, אם אני יכול לצרף אליה את התשובה של הערוץ, עם לוגו של הערוץ כדי לכבד את הפונה, ואם אני מקבל תשובה מעורך דין של הערוץ, כי גם לי, גם עושים לי את זה, והם קודמים לי ואו נשמור על זכויותינו, הם לא יודעים שאני גם עורך דין, אני מוחק להם את זה, ואני אומר להם, או שתכתבו בלשון בני אדם ותכבדו את הפונה, או שאני אקח החלטה, כן? ואני לוקח החלטה. אני מגן על הפונים בעניין הזה. עכשיו, גם אם הפניות הן הזויות, רוצים דוגמה לפנייה הזויה? בבקשה. למה יונית לוי צבעה את השיער שלה לצבע חציל? מעצבן מישהי. לא, ממש לא אמיתי. אנשים מפתחים... מתייחסים לבגדים, מתייחסים לאינטונציות, למה היא מרימה גבה, ולמה היא בולעת מילים, ולמה היא באה עם חולצה לבנה. עכשיו, אני עונה לכולם. אני עונה לכולם. אני עונה גם לאותו אחד. שביקש, התחנן לדעת מתי הגמר של האח הגדול, כי אני מתחתן באותו חודש, לא רוצה ליפול על הגמר. צודק. מה הוא צריך, שיהיה טלוויזיה? חוץ מהו שרצה את הטלפון של שרה לוי גבאי, משפת הסימנים, כדי לצאת איתה, פה יש גבול, אמרתי, אני לא מוכן. מה מאתגר אותי? לפצח את התלונה, להביא למצב שאני... דעת מה, אני אתך דוגמה מה מאתגר אותי. זה, אני חושב, אחד האתגרים הכי גדולים שהיו לי. תגיד לי אם אני... הנה, אז הדוגמה האחרונה. הדוגמה האחרונה. כן. כן, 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 כן. מה שאנחנו עושים, אנחנו עובדים במשותף עם ועדת הבחירות המרכזית, יש כללים שהרשות קבעה לבחירות, למשל היו הרבה ברדיו אזורי בעיקר, בצפון וזה, יש כל מיני ראשי ערים שהיה להם תוכנית קבועה שהם היו מגישים. אז גם ביקשנו שהם לא יהיו. כל מיני כאלה שהחליטו להתמודד, ביקשנו ממש 90 יום לפני שהם לא יהיו. הדבר הכי מעד... הסיקור, אנחנו מקבלים... אנחנו... כן, אז בדברים כאלה אנחנו בודקים אונליין, זאת אומרת, כי הבחירות הרי יהיו עוד יומיים וזה לא יהיה טעם, אנחנו עובדים ממש באונליין, באותו רגע בודקים דברים, אם מקבלים, שוב, אם זה מוצדק, לפעמים גם הרגישות של האנשים יותר מדי גדולה וזה לא מדויק, בודקים, מטפלים, אם צריך להתקן, מתקנים, צריך לאזן, מאזנים. המשפט האחרון דבר, באמת, אני חושב שאחד הכי מרגשים היה, וזה היה באמת אתגר גדול. גל גדות, לפני שהייתה מפורסמת, היא הייתה דוגמנית של קסטרו, והיא הייתה מדגמנת בגדי ים שלהם. וקיבלתי תלונה מקבוצת נשים, חולות אנורקסיה, מאושפזות בתל השומר, 25 נשים, שכתבו לי שגל גדות בפרסומת היא בתת משקל. עכשיו, אתם יודעים שיש דבר שנקרא חוק הפוטושופ, שדוגמניות בפרסומות חייבות להיות במשקל BMI תקין. פניתי לקסטרו, וקסטרו מה הם נתנו לי? מכתב מרופא. שהיא במשקל תקין, עכשיו תגידו לי למי להאמין, לרופא של קסטרו שמן הסתם משלמים לו, או ל-25, איי, מה נשמע, נשים אנורקסיות, למי אתה יכול, למי תאמין יותר? מה אני עושה במה, הנה, אתגר ענק, מה אני עושה? מה אני אתן תשובה, אתם צודקים, על סמך הראייה שלכם, או אני אגיד הרופא, אתה צודק, על סמך אני לא יודע מה, אני הייתי במצב מאוד מאוד, מאוד מאוד בעייתי, מה אני עושה? במצב כזה, עשיתי שני דברים, אחד, כשאתה לא מצליח לפצח, אתה יוצר שיח. פניתי לתקשורת, חשפתי את הדילמה הזו, יצרתי שיח, השיח עצמו כבר עשה את שלו בנושא של דימויי גוף. הדבר השני, ביקשתי מתוכניות הבוקר, הצעתי להם, קיבלו את זה לשמחתי, לעשות אייטמים על נושא של הפרעות אכילה. שיהיה איזשהו איזון בין הדבר הקיצוני הזה לדבר הקיצוני הזה. אבל לקרוא 25 נשים אנורקסיות, לקרוא מכתב מהם, זה אתגר בפני עצמו. שאלות? תודה רבה.